שעה ככה מתקדמת, ואולי אני אבקש סבב אחרון שבו כל אחד ככה גם יאמר מילים שרוצה לומר ולא הספיק, אבל רון, אני גם רוצה לשאול אותך, בהיבטי המנהיגות והקבלת החלטות, יש בחברה דמוקרטית ודאי בשנת 2013 את ההיבט של השיח הציבורי, התקשורתי, המחירה במרכאות או לא במרכאות של כל החלטה לציבור, וגם לזה צריך תכונות מסוימות, וגם לזה מנהיג לפעמים נדרש. אז אולי גם תתייחס להיבט הזה של השיח עם הציבור כמרכיב בקבלת החלטות. אני חושב שהשיח עם הציבור היום הוא עד כמה שזה אולי עשוי להפתיע אתכם, הוא הרבה פחות משפיע מה שהוא היה פעם. הפוליטיקה היא שמכתיבה את מה שקורה, ושר האוצר יכול להרשות לעצמו לתקשר עם ציבור בוחריו בפייסבוק או בטוויטר, שזה שערורייה בפני עצמה. וגם בתהליכי קבלת החלטות, המנהיגים כבר לא רואים לעצמם חובה, דווקא בעניינים גורליים, לידע את הציבור במה שהולך. אני יכול לומר לכם שבתחום הביטחוני, בימי אמנון כרמטכ"ל, בימי בר לב כרמטכ"ל, בימי רבין כרמטכ"ל, אני עוד הייתי כתב צבאי כשרבין היה רמטכ"ל, שיתפו אותנו. הייתה בעיה, אפילו היה משהו שהסתבך, אז אנחנו העיתונאים קראו לנו, הסבירו לנו, כדי שנוכל להסביר מה שאפשר במגבלות צנזורה, לפחות היה מראית עין של דו-שיח. היום אני אומר לכם שחלק גדול מהשיח בעניינים ביטחוניים הוא לא מבוסס על אינפורמציה. ההנהגה מזלזלת בנו בצורה שיטתית, מרמה אותנו, ואם היא רוצה להוציא משהו, אני מציע לכם, אל תבזבזו את זמנכם, אל תקראו את ידיעות, ואל תקראו את ויינט, ואפילו אל תקראו את הארץ. תלכו ישר לניו יורק טיימס. גם שם לא אומרים ממש את האמת, אלא רק על יד. ואגב, מפתיע, אני הייתי כתב של טיים מגזין 10 שנים. כמו שהיום הכתבים האמריקאים מתנהגים, זה לא מה שהיה בשנות ה-80. אתם לא יודעים כלום ואין לכם מושג מה קורה. רק בדיעבד מתחילים, נגיד מישהו רוצה לצרכי מה שנקרא אגו ותהילה עצמית, נגיד אם הוא ראש ממשלה לשעבר, אז אתה רואה, אתה לומד על ההפצצה בסוריה מתוכנית של אילנה דיין, ואתה לומד דיסאינפורמציה על חיסולו של עימאד מורנייה. אני כבר לא מדבר, אני מוכן לבלוע את המקורות הזרים. אם היה לי מה להגיד לפי מקורות זרים, העובדה היא שאתה יודע מעט מאוד ואתה מגשש באפלה, והרבה פעמים, אני אומר לכם, בפרשה האחרונה של הזה התהפכה לי הבטן לפי מקורות זרים. צהל תקף בסוריה פעמיים סביב סוף השבוע האחרון, והתקיפה הזאת, אני אומר לכם שאתם לא עדים לא לוויכוח שקדם לה, אתם לא ערים, סליחה, לוויכוח הנוראי שקדם לה,
איפה ומתי התקבלה ההחלטה ולמה? ואני לא אומר שההחלטה לא הייתה סבירה, אבל היה ראוי שהציבור יהיה ער למה שקורה סביב זה. אני לא בעד התפשטות ביטחונית כללית, אבל זהו. עכשיו אתה שואל, הדו-שיח, אם הוא קיים, הוא לא קיים היום. הדו-שיח גם מתנהל באמצעות יחצנים ודרך יחצנים. זה שיבוש מוחלט. אני לא מחכה שהפוליטיקה תעשה דרך כיכר העיר כמו שהיה בפוליס היווני. אבל מאידך גיסה, מה שקורה היום זה מראית עין של דמוקרטיה אמיתית.